אז שלום לך נורית, אנחנו מתחילים לציין. ערב טוב. ערב טוב. השאלה הראשונית זה אצל כל אחד שאנחנו מגיעים, מתי אתם לארץ? אנחנו עלינו ב-1952, זה היה בקיץ, בקיץ 52, ואני זוכרת שהגענו במטוס, טסנו מפראג, הייתי בת 4, וטסנו במטוס מאוד רעוע, שכל הדרך, אני זוכרת, פחדנו נורא שלא יקרה משהו. וגם, נוסף לכל, באנו בצורה מאוד חפוזה, וכמעט ולא לקחנו איתנו כלום. חוץ מבגדים, שכבות על גבי שכבות שלבשנו, כדי שיהיה לנו מה להחליף כשנהיה בארץ, ולקחנו שטיח קטן וקומקום מנחושת, לא קומקום, משפך כזה מנחושת. בסיסים לגמרי. כן. וכמה כוסות ותחתיות כאלה של מפרס. ואני זוכרת שנדחסנו לתוך המטוס מלא אנשים והיה חם. כמעט נחנקנו מרוב חום, וגם שהיינו לבושים בשכבות. אבל מכיוון שהטיסה לא הייתה ארוכה מאוד, זה לקח 4 שעות, משהו כזה, 3 שעות, אז נחתנו בארץ, אני לא זוכרת איפה, אבל ישר משם עלינו על משאיות, והביאו אותנו לחלסה. בלי לשאול שאלות? בלי לשאול שאלות, בלי לברר. אמרו, שמה יהיה לכם טוב, תלכו לשם. כמה הייתם במשפחה? אנחנו היינו משפחה ראשונה שעלתה מפרס. בעלי, הוא עלה לפנינו. אוקיי. אבל הוא לא מפרס. הוא גם מפרס, גם מפרס. אנחנו גרנו באותה עיר. בעלי ואנחנו גרנו באותה עיר, והם עלו לפנינו ואנחנו עלינו אחריהם, אז כנראה ששאלו את ההורים שלי איפה אתם רוצים, אז אמרו איפה שמשפחת כהנים. אוקיי. וככה הגענו לקריית שמונה. באנו. אז זוכרת את היום הזה? כשהגעתם לפה? איך היה נראה כל המקום? מה? מדבר, הרים ואבנים וחולות של... היו אוהלים, אני זוכרת שראינו אוהלים וצריפים, צריפים מפח. כמה משפחה, כאילו, כמה אנשים אתם במשפחה הייתם באותו זמן אנחנו היינו ככה. אמא, אבא, 3 אחיות ואח קטן שנולד במעבר, אחי נולד אחרי 3 בנות, והוא נולד בפרגה, איך אומרים את זה בעברית? במקום של מעבר. של פליטים כאלה כאילו? במקום שהתאספנו כדי משם לבוא לארץ. כן, איזשהו נקודה איפה שאנשים היו מחכים עד שיקחו אותם לארץ בעצם. כן, אז אחי נולד שם בכלל. וכשעלינו הוא היה, כשהגענו הוא היה ממש תינוק. בין שבוע או שבועיים, משהו כזה. ואני זוכרת שאנחנו באנו ונתנו לנו צריף. עכשיו, בצריף הזה, בסופי שבוע היה בא לגור איתנו קרוב משפחה שלנו,
שהוא עלה ארצה כשהוא היה נער, ב-1944, משהו כזה, והוא היה בצבא. אוקיי. הוא נלחם בהגנה, והוא היה בצבא, והוא היה איש צבא, והוא היה בא לחופשות אלינו. הוא היה בן אחות של אמא שלי. אוקיי. בן אחות של אמא שלי, והוא עזר לנו גם. עזר לנו עם כסף, ועזר לנו להתמצא במה שקורה בארץ, כי הוא היה כבר הרבה שנים יחסית בארץ. האמת היא שהיה מאוד קשה בצריף. בצריף ממתכת הזה שאנחנו... מפח. מפח, כן. צריף מפח. בחורף היה קור כלבים, ובקיץ היה חום אימים. אז מה היינו עושים בקיץ? היינו מוציאים את המיטות החוצה וישנים בחוץ. על המיטות לא היה כמו היום פחד מפני חטיפות, עוינות, קטיושות, עניינים. היינו בטוחים ב100% מבחינת ביטחון. ועכשיו בצריף גרנו כולנו, והיה מאוד צפוף, ואני זוכרת שאמי הייתה בהיריון אחרי שנה, כשהיינו שנה וחצי, וכשעוד גרנו בצריף, היא ילדה ילד מת. ואבא שלי לקח אותו לקבורה בבית הקברות הישן. אני זוכרת את התמונה הזאת, איך שאבא שלי הולך וביד שלו התינוק, והוא הולך לקבור אותו. וזה היה נורא עצוב, ואני הרגשתי כאילו למה ההורים שלי כל כך עצובים, יש להם אותנו. כן. אבל זאת הייתה המציאות אז. כנראה שלא היו כל האביזרים להצלה וללידה, מעקבים והיריון וכל זה. בכל אופן, מה שכן, בצריף שגרנו לא היו מקלחות, לא היו שירותים, הכל היה בחוץ. ציבורי? ציבורי, רחוק מהצריף, לא קרוב שאפשר להגיע תוך דקה, שתיים. לפחות 5-6 דקות צריך ללכת, כדי ללכת לשירותים, כדי ללכת להתקלח. עכשיו, להתקלח לא היה מים חמים, היה מים קרים. בחורף? ובחורף חיממנו מים על הפרימוס, והתקלחנו בגיגית, והתקלחנו בגיגיות, כן. ואני זוכרת על אסון שקרה כשגרנו בצריף. יום אחד אני שומעת צעקות מכיוון השירותים. אני באה, אני שואלת מה קרה, והייתי בת 6 כבר, זה היה אחרי 2 שגרנו פה. אני שואלת מה קרה, אז אומרים לי, ילד נפל לתוך השירותים. איך זה קרה? הוא מעד. והוציאו אותו? לא הצליחו להוציא אותו, הוא טבע שם. כאילו חור באדמה. חור, והיה מלא קקי, והוא נפל וטבע. ואני כבר התחלתי לפחד ללכת לשירותים. וואו, איך פחדתי. אבל בשנת 1955 כבר עברנו לגור בשיכון א', ברחוב אחד העם, כן. בבניין. עם דירה כאילו משלכם. עם דירה מעמידר, כן. שנתנה לנו אותו, ואנחנו גרנו שם, לא היה חשמל.
בסדר, אנחנו מקסימים אחר כך נסדר את אז ההקלטה. אחר כך מאמי? טוב, אני לא אפויה. בסדר, תבוא יותר מאוחר. תודה, מאמי. בקיצור, איפה הייתי? עברתם לעמידר? עברנו לדירת עמידר וגרנו שם כל החיים. דירה בת כמה חדרים זה היה? זאת הייתה דירה בת חדר וחצי. לכל המשפחה. חדר גדול ועוד חצי חדר לפינת אוכל והמטבח קטן. מקלחת כבר היה? לא, לא, גם לא. עוד לא היה מקלחת. עוד לא היה מקלחת, והשירותים היו בחוץ. גם כן, עוד לא היה שירותים בבית. השירותים היה בחוץ, המקלחת לא הייתה, רגע, מקלחת היה. משלכם. היה מקלחת לבית, אבל שירותים לא היו. המקלחת היה דוש. כן. דוש כזה, אבל שירותים לא היו, והאמת שיותר מאוחר, אחרי 10 שנים, 10-15 שנה, עשו לנו שירותים בתוך הבית. עשו ביוב ומה שצריך. שדרגו ועשו לנו שירותים. והייתה לנו גינה יפה ברחוב אחד העם. אבא שלי טיפח את הגינה, ואמא שלי עזרה לו בזה. והאמת היא שההורים שלי, החיים שלהם לא היו מאירי פנים. כי אמא שלי הייתה צעירה מאבא שלי בהרבה שנים. ואבא שלי עבד בעבודת דחק. הוא היה עושה כתיף כותנה. הוא עבד בכתיף כותנה בג'חולה, בשטחים של ג'חולה, של כפר גלעדי. היינו הולכים ברגל מרחוב אחד העם עד ג'חולה לקטוף כותנה ולהרוויח את כמה גרושים. החיים היו ממש קשים מאוד, לא היה כסף, לא היה אוכל, לא היה בגדים, לא היה כלום. כלום לא היה לנו. וזה היה מאוד מאוד קשה. אני זוכרת שאימא שלי בפרס הייתה טבחית והרוויחה יפה והייתה אישה ידועה שהעריכו אותה מאוד. ואבא שלי היה סוחר בפרס. היה לו חנות לאורז, חומוס, כל מיני דברים כאלה. והם היו מסודרים, ופתאום באו לארץ ולא מצאו את עצמם, והיה להם מאוד קשה. הם הצטערו? את הרגשת את כן, הם די הצטערו מצד אחד, מצד שני הם ידעו שיהיה יותר טוב לחיות בין יהודים ולא בין גויים, כי הרבה פעמים חטפו ילדים יהודים, או שהיו מתנכלים ליהודים ברחובות, והם ידעו שהחיים פה ילכו ויהיו יותר טוב. גם בטוחים לילדים שלהם. כן, יהיו יותר טובים. באיזה גיל הלכת לבית ספר ואיזה בית ספר היה פה באזור? אני הלכתי לבית ספר בגיל 6. איזה בית ספר היה? בתל חי. תל חי כבר היה קיים. תל חי היה קיים, וצדיק נאור היה המנהל שלי. שמעתי את השם הזה. מההתחלה עד כיתה ח', שזיכרונו לברכה, הוא היה מנהל בחסד. איזה אישיות, איזה בן אדם, מה הוא לא נתן לתלמידים. היה אבא של כל התלמידים, מרוב שהוא היה בן אדם מיוחד. והוא לא מזמן נפטר, לפני 5 שנים, 6 שנים. הוא חי עד גיל 90, משהו כזה. התחתנת פה בקריית שמונה? כן,
זאת אומרת, לא עזבת את האזור אף פעם בעצם. לא, אז ככה, אני למדתי עד כיתה ח' בבית ספר תל חי, אחרי כיתה ח' בסטיפנדיה וזה, ופה ושם של לימודים, למדתי בבית ספר מעלות. אוקיי. דנצינגר היום היה מעלות במתמיד. כמו חטיבה. לא חטיבה, זה היה תיכון מעלות במתמיד זה היה. שם למדתי שנתיים, כי עוד לא היו תיכון עיוני ותיכון מקצועי, היו הניסיונות של בית ספר תיכון. בעלי היה מחזור ראשון, הם היו במחזור ראשון ואני הייתי במחזור שלישי. אוקיי, אז אין לכם... לא, בעלי גדול ממני ב4 שנים. אז המעניין הוא שאחרי כיתה י' כבר לא ידעתי מה לעשות פה, מה אני אעשה בגיל 15, הייתי בת 15, מה אני אעשה פה? אז אחותי עבדה אז בעירייה, זאת שנפטרה מסרטן, עבדה בעירייה והיא סידרה לי ללכת ללמוד בית ספר למטפלות. אהבה בקריית ביאליק, אם שמעת עליהם. לא שמעתי, אבל בית ספר כאילו לאחות. לא, מטפלות. מטפלות בילדים. יפה. מטפלות בילדים קטנים, גדולים, כל הגילאים. קראו לזה בית ספר אהבה, למדתי שם 3 שנים. שנה שלישית של הלימודים עשינו סטאז'. אז כבר הייתי 2 מחוץ לבית, הייתי באה רק בשבתות לביקורים כשהייתי רואה שאפשר והיה לי כסף והסתדר לי מבחינת תקציב. לפעמים לא היה לי כסף אז לא הייתי באה, הייתי נשארת במוסד, בבית ספר למטפלות בשבתות, הייתי מתנדבת לעבוד בחינם, בהתנדבות. בשנה השלישית של סטאז' שלחו אותי לתל אביב, למוסד לילדים שההורים במצוקה וששם עובדים ילדים. שם באים ילדים להיות במסגרת. הייתי שם שנה, ואחרי שנה שעבדתי שם, עברתי לעבוד עם נוער עבריין בגוש תלמון, ואחרי שנה שם חזרתי לתל אביב, לאותו מקום שהייתי קודם, ואחר כך הכרתי את בעלי. איפה הכרת אותו? האמת שאני מכירה אותו עוד מקודם. מהעיר שגדלתם? מהעיר שגדלנו ומהשכנות שהיינו, הם היו גרים מולנו. כן. אבל לא היה קשר בינינו בהתחלה. אבל דרך חברה שהיה לה חבר, שהוא היה חבר טוב של בעלי, אז אני באתי גם כן לפגישה וככה הכרנו והתחברנו. אני התחתנתי באולמי פאר הישנים. אז הנישואים שלכם בעצם התחילו פה, בקריית שמונה? כן. אוקיי. אז אחרי 2 הכרתי את בעלי, כשהייתי בתל אביב הכרתי את בעלי, והוא החליט שאנחנו נגור בקריית שמונה. למה? כי ההורים שלו היו פה. וגם שלך בעצם. וגם שלי. האמת היא שאני מאוד רציתי לגור באזור תל אביב, אבל הוא רצה מאוד לחזור, שאני אחזור לקריית שמונה ושאני לא אתגייס, וכך זה היה. חזרתי לקריית שמונה וקבענו חתונה והכל, ויום לפני החתונה שלנו, ב-31 לדצמבר 69, היו קטיושות הראשונות על קריית שמונה. בראשון לראשון אנחנו התחתנו, ובראשון לראשון הייתה הפוגה, לא ירו קטיושות. למחרת, בשני לראשון, 69, לא,
כבר 70 עבר. שמה? זה כבר שנת 70 בעצם. 70. כן. שנת 70, היו קטיושות שניות, עברו לנו מעל הבית, שאנחנו קנינו בית ברחוב ברן למעלה. והיו קטיושות שניות שירו עלינו, וזה היה מאוד מפחיד. והאמת שחשבנו כל פעם לעבור, אבל מצד שני אנחנו נשארנו פה ועד היום אנחנו פה. עכשיו על חוויות החיוביות שהיו לך מהילדות פה בקריית שמונה, זה קטעים מצחיקים. חוויות, תשמעי, בכיתה ט'-י' היה לנו חברה סלונית. חברה סלונית? סלונית. היינו מתגבשים בערבים ביום שישי בערב, הולכים לבית של אחד החברים ומשמיעים מוזיקה, פול אנקה, כן, כן, כן. קצת ריקודים וחברותה, שותים קצת, נהנים מהערב להיות ביחד. וזה היה בכיתה י', בכיתה י'. ילדים גדולים כבר. כן. וזו הייתה כאילו יוזמה שלכם נטו. של הצעירים, של החבר'ה שלנו. מה עוד? תשמעי, אני זוכרת את כיתה ח' בתל חי, שהיינו בימי שישי עושים מסדר בוקר ובימי ראשון. היינו עושים, צדיק נאור היה עושה מסדרי בוקר, והיה כל מסדר בוקר היה מקריא פרק מתהילים. והייתי מחכה שהוא יזמין אותי גם לקרוא פרק מתהילים, וחיכיתי ליום הזה, וזה הגיע, ולמדתי את הפרק בעל פה והקראתי את זה במסדר. אז זה היה בשבילי חוויה מתקנת וחוויה נעימה וחוויה שנתנו, סמכו עליי. כן. ומה עוד? מה עוד? תשמעי, כשהייתי בכיתה ט'-י' ועוד לפני כן, אמרתי לך שלא היה לנו אוכל ולא היה לנו כסף. דברים בסיסיים אפילו. אפילו דברים בסיסיים לא היה לנו. אז היו לנו שכנים, קראו להם לבדרו, שהיה להם כבשים. אז עשירים כאילו. והם היו עשירים. אז הייתי עובדת אצלהם בגיל 10, 11, 12. הייתי עוזרת לה ללכת לקנות לה מהמכולת דברים, אז הייתה נותנת לי כמה חתיכות עוגה, הייתי מביאה לבית, לאחים. הייתי מנקה לה את הבית, אז הייתה משלמת לי כמה גרושים, כן. כדי שיהיה לי לקנות משהו שאני רוצה. אחר כך, יותר מאוחר, הכרתי את הבת שלהם. הבת שלהם קראו לה פני, זכרונה לברכה. גם לבדרו, זכרונם לברכה, הם כולם נפטרו, אבל הם היו אנשים מיוחדים, אנשים טובים, שאהבו לעזור ואהבו, הם לא היו אגואיסטים. איך בכלל הייתה האווירה בתקופה הזאת שהגעת פה רק לקריית שמונה? כאילו, איך האנשים היו פה? מיוחדים או שלהפך עוזרים אחד לשני? איך האווירה הכללית הייתה פה? כאילו, למרות שהיה מצב קשה, זה ברור. האמת היא שלפי מה שאני ראיתי, אנשים מרוב שלא היה להם כלום, דאגו רק לעצמם. הם חיפשו במה להתפרנס, הם חיפשו במה לעבוד, הם חיפשו במה שיהיה במה לקנות לחם, מרגרינה, ריבה, דברים מינימליים. כן, לא היה זמן... לא היה זמן יותר מדי. אמא שלי למשל הייתה עולה למרגליות לתפור לאנשים כדי להרוויח כמה גרושים, כדי שיהיה כדי שיהיה לה
להאכיל אותנו. כן. את מבינה? ואבא שלי, אחרי שהוא עבד בקטיף כותנה, הוא מצא עבודה בתל חי. נו, מכלל, לא במכללה, לא. כפר גלעדי. לא, בתל באתר חי. שלהם, באתר מורשת, איפה שאריה וכל זה. נכון? איפה שאריה שואג שם, בחצר תל חי. לא, נו, איך קוראים לזה שבאים אנשים ללון? אכסניה? באכסניה. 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 הישנה הזאת הוא- ששיפצו אותנו כן, בזמן. באכסניה, הוא עבד באכסניה והוא היה מביא לנו אוכל משם. לא רק הוא הרוויח משכורת, הוא גם עזרו לו לתת לנו דברים שנוכל לגדל, שהם יוכלו לגדל אותנו. בינתיים המשפחה גדלה, נולדו עוד 2 אחים, כן? אחית שבניו יורק ואחי שגר פה, הקטנים, האח הקטן, נולדו עוד 2. כן. היום, אחרי שאת חיה פה הרבה שנים, האם את רוצה להגיד שהעיר שאת חיה בה כאילו היא התקדמה? האם את מרגישה שהילדים שלך ירצו להמשיך לחיות פה? תשמעי, האמת היא כזאת שהעיר התפתחה, העיר גדלה, את מרגישה את אבל השינויים לא, האלה? כן, אני מרגישה הרבה שינוי. תמיד יש שינוי לטובה, אבל זה לא מספיק. כי למשל, יש לי 2 בנות שגרות בפתח תקווה, והבת הקטנה שלי הייתה רוצה לבוא לפה, אבל היא יודעת שהיא לא יהיה לה עבודה, לא לה ולא לבעלה. זאת אומרת, אז- לא מצב ביטחוני מלחיץ אותם, רק את הכלכלי בעצם. הכלכלי, כן, כן. יש לי בת גדולה, הבת הגדולה שלי גרה בקריית שמונה, היא מורה בדנצינגר, ובעלה עובד במפעל שמיר. הם מרוצים, טוב להם. האמת שאנחנו, בעלי ואני, עכשיו בפנסיה, שנינו בפנסיה, ובעלי יש לו רק מפעל לפלסטיק שהוא מתעסק איתו, אז הוא עדיין תלוי במפעל. כן. אז הוא לא יכול לעזוב את העיר, אבל אנחנו חושבים לטווח רחוק לעבור לפתח תקווה, להתקרב לילדים. מה שנקרא. להתקרב זה די לילדים. טבעי. כן. זה די טבעי. יפה. אני חושבת שזה מספיק, מספיק. וזה היה ממש יפה. כן. הסיפור של הרבה